הנחות, דף צדי ג', מתחילים בעזרת השם, שלוש שורות מלמעלה, בנקודתיים. כולנו מכירים את המושג ברא קראי דאבוה. כשאבא זוכה, הבן הוא נחשב הרגליים של האבא. מה זאת אומרת? שאם האבא חינך את הילד שלו לתורה, אז אחרי שאבא נפטר מן העולם, הבן או כמה בנים ממשיכים והולכים בדרך של האבא, האבא זוכה בעולם הבא בזכויות של הילדים שלו. כאן במשנה למדנו שהבן הוא גם היד של האבא. המשנה לימדה אותנו, היורש סומך, היורש מביא נסכים, היורש ממיר. כשאדם נפטר מן העולם, הוא השאיר יורש, והשאיר גם קורבן, אז היורש פשוט מאוד הולך ועושה סמיכה, נשען על הקורבן של אבא שלו. הוא גם כן מביא נסכים לקורבן בשביל האבא שלו, והוא גם מימיר, דיינו, יש לו את הסמכות, לא שזה בסדר שהוא עושה את זה, אבל אם הוא עושה, יש לה תמורה הזאת כוח. מה זאת אומרת? אם הוא הולך ולוקח בהמת חולין, ואומר שהקורבן שאבא שלו הקדיש לקורבן, הקדושה שלו תעבור לבהמת החולין, אז כמו שאנחנו יודעים שאי אפשר להעביר קדושה מקורבן, אבל כן יש כוח לבן להכיל קדושה גם על הקורבן השני, שהוא יהפוך להיות תמורה של הראשון, וגם הראשון וגם התמורה, שניהם יהיו קורבן. את שלושת הסמכויות האלה נתנו לבן. אומרת הגמרא, תנאי רב חנינא קמיה דרבא ברייתא, שהיא לכאורה אומרת הפוך מהמשנה שלנו. היורש אינו סומך, יורש אינו ממר, הוא לא יכול לעשות תמורה. שואלת הגמרא, נו, במשנה שלנו כתוב, וענן תנן היורש סומך, יורש מביא נסחיו, מביא את נסחיו של אביו ומימר, אז זה ממש סותר, אפשר או אי אפשר. אמר לי, אפחי? אז רב חנינא שאל את רבא, אתה צודק, המשנה שהיא הרבה יותר מוסמכת, אומרת הפוך ממה שהברייתא שאני הבאתי אומרת, אז אני צריך פשוט מאוד להגיד שהדעות בברייתא שאני הבאתי הן הפוכות, כי הרי כמו שאנחנו יודעים, משניות סידרו אותם על ידי רבי יהודה הנשיא, רבי הקדוש, והן היו הרבה יותר מדויקות מאשר הברייתות. אז אם המשנה אומרת דבר אחד, ברייתא אומרת משהו אחר, זה מאוד מאוד סביר שלכאורה הברייתא היא למעשה משובשת, והמשנה היא המתוקנת. אז אמר לו רבא, במקרה הזה אתה לא צריך להפוך את הדעות בברייתא כדי שהם יתאימו לדעות של המשנה, אלא מתניתין, הוא מתכוון כאן לברייתא, מני רבי יהודה היא. הברייתא שאתה הבאת היא לפי דעתו של רבי יהודה. דתניא, יורש סומך, יורש מימר, כמו שראינו במשנה. אבל רבי יהודה הוא חולק על מה שהדעה של המשנה שלנו, והוא אומר, יורש אינו סומך, יורש אינו מימר, הוא לא יכול לעשות תמורה. אז את הברייתא שלך תשנה כמו דעתו של רבי יהודה. מה באמת העמו של רבי יהודה שאי אפשר שהיורש יעשה במקום אביו סמיכה או תמורה? אומרת הגמרא, מה איתם עד רבי יהודה? מכיוון שהפסוק אומר קורבנו, בסמיכה שעושים על קורבן שלמים, הפסוק אומר קורבנו, וזה מיותר. לומדים מזה, ולא קורבן אביו. עכשיו, אז אם כן, סמיכה, התורה מלמדת אותנו שאי אפשר לעשות על קורבן, יורש לא יכול לעשות סמיכה על קורבן של אביו. עכשיו, מי אמר שגם אי אפשר לעשות תמורה? ויאליף, תחילת הקדש, דהיינו תמורה, שזה מכיל קדושה חדשה על הבהמה של החולין, שזה תחילת הקדש, אנחנו לומדים תחילת הקדש, מסמיכה שהיא סוף הקדש, שבסוף הקורבן סומכים עליו ומקריבים אותו. זה כבר השלב הסופי שבו אנחנו לומדים את התנופה מהסמיכה. אז כמו שמה סוף הקדש יורש אינו סומך, אף תחילת הקדש יורש אינו מימר, שאין לו את הסמכות בקורבן של אביו כמו אביו. נו, אז ורבנן, הם סוברים שהיורש כן סומך והיורש כן עושה תמורה. מאיפה המקור שלהם? אומרת הגמרא, הפסוק אומר לגבי תמורה, המר ימיר. למה התורה כופלת את העניין של התמורה? זה מלמד אותנו שזה בא לרבות את היורש, שגם הוא יכול לעשות תמורה בקורבן של אביו. ואחרי שלגבי תמורה למדנו שהיורש עושה, אז אנחנו לומדים תחילת הקדש, אנחנו לומדים מתחילת הקדש, מהתמורה, סוף הקדש לומד מתחילת הקדש. זאת אומרת,
פה שזה תמורה זה תחילת הקדש. תמורה זה כשאנחנו מכילים קדושה חדשה על בהמה חדשה. אז לומדים סוף הקדש, שזה סמיכה, שזה החלק האחרון שעושים בקורבן לפני שמקריבים אותו, לומדים סוף הקדש מתחילת הקדש, מתמורה. כמו שתמורה היורש יכול לעשות תמורה, ככה גם סמיכה הוא יכול לעשות. זה מה שלומדים, זה מה שלומדים רבנן. ויליף סוף הקדש, שזה סמיכה, מתחילת הקדש, שזה תמורה. מה תחילת הקדש? אז היורש מימר, הוא עושה תמורה ומכיל הקדש חדש על בהמה חדשה. אף סוף הקדש, יורש יכול להיות סומך על קורבנו של אביו. שואלת הגמרא רגע ורבנן, שהם סוברים שיורש כן יכול לעשות סמיכה ותמורה בקורבנו של אביו. מה הם יעשו עם הפסוק שלמד רבי יהודה? ורבנן, היי קורבנו, שזה בא למעט, מהי אבדלה, מה הם מעטים מהמילה קורבנו שכתובה לגבי סמיכה? קורבנו שכתוב לגבי סמיכה של קורבן שלמים, לומדים, כתוב שם כמה פעמים קורבנו, שהפעמים האלה מיותרות, שכל אחד מהם בא למעט משהו. אז פעם אחת קורבנו בא למעט, ולא קורבן עובד כוכבים. קורבן של עובד כוכבים לא צריך לעשות עליו סמיכה. פעם שנייה קורבנו, ולא קורבן חברו. שאדם קיבל מחברו קורבן להקריב בית המקדש, הכל בסדר, רק הוא לא צריך לעשות על זה סמיכה, כי אם הוא שליח של חברו, הוא לא עושה סמיכה על קורבנו של חברו. ודבר שלישי, קורבנו, לרבות כל בעלי קורבן לסמיכה, שאם יש כמה חבר'ה יחד שהקדישו קורבן, עכשיו באים להקריב את זה, כולם צריכים לעשות סמיכה על הקורבן ביחד, ולא מספיק שאחד יעשה בשביל כולם. אז אם כן, זה מה שלומדים. לפי דעתם, של רבנן מהמילה קורבנו. זאת אומרת, אפשר ללמוד משלושה פעמים שכתוב קורבנו, כל אחד מהם מלמד לימוד אחר. שואלת הגמרא ורבי יהודה, לרבות כל בעלי קורבן, נשאלת שאלה קודם כל ככה, לפי דעת רבי יהודה, הוא הרי אחד מהקורבנו, הוא משתמש לגבי יורש ולא יורש. אז אם כן, נשאלת השאלה, איזה קורבנו, הרי כל אחד מהמילים קורבנו שכתובים לגבי סמיכה של שלמים, לומדים מהם משהו אחר. אז למה, מאיפה יש לרבי יהודה מילה קורבנו מיותרת? אומרת הגמרא, ורבי יהודה, מה שכתוב שמהמילה קורבנו זה בא לרבות כל בעלי קורבן לסמיכה, שכל אלה שהקדישו את הקורבן צריכים ביחד לסמוך על הקורבן, לטלי, הוא סובר שזה לא נכון, אלא מספיק שאחד מתוך כל אלה שהקדישו את הקורבן, הוא יעשה את הסמיכה, ולכן המילה אחת של קורבנו אצלו מיותרת, כי הוא לא לומד לרבות כל בעלי קורבן לסמיכה, אז הוא משתמש עם המילה קורבנו הזאת, להגיד שיורש, הוא לא יכול לעשות סמיכה בקורבן אביו. והנה מיטלי, אתה יודע מה? גם אם נאמר שהוא סובר שכן כל אלה שהקדישו את הקורבן צריכים לעשות את הסמיכה ביחד. בכל זאת יש לו קורבנו אחד מיותר, למה? הוא סובר שאם אני קיבלתי קורבן של עובד כוכבים ואני מקריב את זה בשבילו, או שקיבלתי קורבן מחבר ישראל ואני מקריב את זה בשבילו, בכל מקרה אני שליח, ואם התורה ממעטת ששליח לא עושה סמיכה, אז לא צריך מיות אחד לשליח ומיעוט אחד לאחד שלוקח קורבן של עובד כוכבים, אלא את שתיהם לומדים מפעם אחת קורבנו, ואם כן יש, הרי לפי דעת חכמים למדו את זה משתי פעמים קורבנו, אז לפי רבי יהודה יש פה קורבנו אחד מיותר, ברגע שהוא מחבר את שתי השליחויות, גם של עובד כוכבים וגם של חבר ישראל, מרבה את זה מקורבנו פעם, ממעט את זה מקורבנו פעם אחת שלא עושים סמיכה, אז קורבנו אחד נשאר לו מיותר למיעוט, למעט ולא קורבן יורש. זה מה שאומרת הגמרא, עובד כוכבים וחברו, גם שאדם לוקח קורבן בשביל עובד כוכבים, שהוא לא צריך לעשות על זה סמיכה, וגם שהוא לוקח קורבן בשביל חברו, ישראל, שהוא לא צריך לעשות על זה סמיכה, את שתי המיעוטים האלה לומדים מקורבן, מפעם אחת שכתוב קורבנו, מחד קרא נפקא. הרעיון הוא ששליח לא עושה סמיכה, זה לא משנה אם זה שליח של עובד כוכבים או של ישראל. אומרת הגמרא, הייתרו להיתרי קראי, כי חוץ ממה שהוא לומד מאחד שזה ממעט שליח, אז יש לו עוד פעמיים שכתוב קורבנו. אז פעם אחת הוא לומד מזה, אחד קורבנו ולא קורבן אביו, שהוא הרי ממעט קורבן אביו מסמיכה. אז הוא סובר שקורבנו בא למעט, שאם הוא היורש מקריב את קורבנו של אביו, הוא לא עושה על זה סמיכה. ואחד קורבנו מה זה בא ללמד? קורבן, ופעם אחת שכתוב קורבנו, זה פשוט מאוד בא לומר, ואידך לרבות כל בעלי קורבן לסמיכה, לפי אם אנחנו נאמר שהוא סובר שכולם צריכים לסמוך, כל אלה שהקדישו, אז הנה, מקורבנו אחד ילמדו שכל אלה שהקדישו את הקורבן צריכים להישען על הקורבן, לסמוך עליו לפני שמקריבים אותו. שאלת הגמרא ורבי יהודה, שהוא למד מקורבנו מיעוט שהיורש לא, לא סומך על קורבן אביו, אבל מה הוא עושה מהלימוד של רבנן שהם ריבו מאמר ימיר, שהיורש כן עושה תמורה על קורבנו של אביו,
מה עושה עם המילים האלה? היי אמר ימיר, מה יביד לי? לפי דעת רבנן, מרבים מי זה יורש, הוא גם עושה תמורה, אבל לפי רבי יהודה, הרי יורש לא עושה תמורה, אז מה הוא יעשה עם האיתור הזה? אומרת הגמרא, מבא אלי לרבות את האישה. אישה גם כן יכולה לעשות תמורה בקורבן שלה. דתניא, לפי שכל העניין כולו של תמורה, אינו מדבר אלא בלשון זכר. אז ממה סופנו לרבות את האישה שגם היא יכולה לעשות תמורה? תלמוד לומר, המר ימיר, לשון כפולה גם לאישה. שואלת הגמרא ורבנן, מאיפה הם ידעו שאישה יכולה לעשות תמורה? אומרת הגמרא, דר שמביאים מהוו. ורבי יהודה, הוו לא דריש, לפי דעתו הוו הזאת לא מיותרת. זה דרכה של התורה ככה לכתוב. והגמרא משנה נוספת שעוסקת בדיני סמיכה. אומרת המשנה, הכל סומכין, כל אחד יש לו את הזכות לסמוך על הקורבן שלו. חוץ מחרש, שהוא לא שומע ולא מדבר, ושוטה, שאין לו דעת, וקטן, שגם אין לו דעת, וסומה, שהוא לא רואה, ועובד כוכבים, והעבד כנעני, והשליח, אדם שמביא קורבן למישהו אחר, והאישה, היא גם כן לא עושה סמיכה. זה מה שלמעשה אנחנו ממעטים, שכל אלה לא עושים סמיכה בקורבנות. עכשיו, וסמיכה למעשה היא שערי מצווה. זה לא מעכב. אם הקריבו קורבן ושכחו לסמוך על הקורבן לפני כן, הקורבן כשר, זה לא מעכב. איפה עושים את הסמיכה? על הראש של הקורבן ישנים. וזה שסומך, עם מה הוא סומך? בבית ידיים. צריך לסמוך עם שתי הידיים שלו. ובמקום שסומכים, באותו מקום שוחטים, לא להזיז את הקורבן אחר כך למקום אחר ושם לשחוט אותו, אלא לשחוט אותו באותו מקום שעליו סמכו. ותכף לסמיכה, מיד אחר כך צריך לשחוט את הקורבן, שחיטה. שואלת הגמרא, למדנו במשנה שחרש, שוטה וקטן, כל אלה לא יכולים לעשות סמיכה בקורבן. אומרת הגמרא, בסדר, זה באמת אפשר להבין מאוד בפשוט, מאוד פשוט. בשלמה, חרש, שוטה וקטן, מבינים למה הם לא עושים סמיכה, עד אליו בני דעה נינהו, הם לא בני דעה, אז הם לא עושים סמיכה. עובד כוכבים, נמי, אני יכול להבין למה קורבן של עובד כוכבים לא עושים עליו סמיכה, מכיוון שכשהתורה מדברת על סמיכה, כתוב שם, דבר אל בני ישראל, אחר כך כתוב בהמשך ושמח, זאת אומרת שכל דיני הסמיכה קשורים רק לבני ישראל, בני ישראל סומכין ואין עובדי כוכבים סומכין, אבל למה המשנה ממעטת גם סומה מסמיכה? אלא סומה, מה הייתה, מה לא? למה באמת הוא לא נשען על הקורבן? מה הבעיה? זה שהוא לא רואה, הוא לא יכול לשען על הקורבן? מאיפה ממעטים אותו? אומרת הגמרא, שתי תירוצים. רב חיסדא ורב יצחק ברב דימי. כל אחד מהם אמר תירוץ אחר. אחד אמר, עתיה סמיכה סמיכה גזירה שווה, כן, סמיכה של קורבן יחיד, מסמיכה במקום אחר. איזה סמיכה? מזקני העדה. שזקני העדה, כתוב שם שהם סומכים את ידיהם על הפער אליהם דבר של ציבור. עכשיו, שם כשסומכים את הסנהדרין, סומכים את ידיהם על הפער אליהם דבר של ציבור, שזה למעשה צריך להביא את הקורבן, אחרי שבית דין הורו הוראה בטעות, וכל הציבור הלכו ועשו על פיהם, אז הם צריכים עכשיו לחפר על כולם, אז מביאים פער אליהם דבר של ציבור, הולכים מזקנים הסנהדרין ונשענים, סומכים את ידיהם על ראש הקורבן, פער אליהם דבר של ציבור. שם זה ודאי לא מדובר על סומה שהוא סומך. איך אני יודע שלא? כי אם הוא סומה, איך הוא אחד מהסנהדרין? אחד שהוא סומה לא יכול להיות דיין בסנהדרין. אז אם כן, כמו ששם סומה לא עושה סמיכה, ככה גם בקורבן יחיד, סומה לא עושה סמיכה. זה דרשה אחת למעט סומה. ואחד אמר דרשה אחרת למעט סומה, עתיה סמיכה סמיכה מעולת ראייה. כשאדם עולה לרגל, הוא צריך להביא איתו עולה. ולא יראו פני ריקם, אלא איש כמתנת ידו, כברכת השם אלוקיך שנתן לך, כל אחד היה מביא עולה לכבוד זה שהוא נראה לכבוד הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אדם שהוא לא יכול לראות, הוא גם לא נראה לפני השם, הוא פטור ממצוות עולת ראייה. אז אם כן, לומדים משם, כמו שבעולת ראייה סומה פטור מסמיכה בכלל מהקורבן, ככה גם בקורבן יחיד סומה פטור מסמיכה. שואלת הגמרא, למה באמת כל אחד לומד במקום אחר? למה זה לומד מפער אליהם דבר של ציבור, והוא לומד מעולת ראייה? ולמאן דאמר מעולת ראייה, מה איתם הלא יאלף מן זקני עדה,
ללמד אותנו שבכל קורבן יחיד סומה לא עושה סמיכה, כמו שסנדרין שם שעשו סמיכה לפער אליהם דבר של ציבור, לא יכל להיות בין הסנדרין אחד שהוא סומה, אז גם בשאר קורבנות יחיד סומה לא יכול לעשות סמיכה. עונה הגמרא, דנין יחיד מקורבנות יחיד רגילים, מיחיד עולת ראייה זה קורבן יחיד, כל אחד מביא עולת ראייה לבית המקדש, ואין דנין יחיד, קורבן יחיד רגיל, מקורבן ציבור, שזה פער אליהם דבר של ציבור. שואלת הגמרא, ולמאן דאליף, שאדם סומה, פטור מלעשות, לא יכול לעשות צמיחה, הוא לומד את זה מזקני עידה, מה איתם עלו יאליף מעולת ראייה? נו, הרי זה יחיד אמרנו, אז תלמד, קורבן רגיל של יחיד, מעולת ראייה, למה אתה לומד את זה באמת מהסנדרין, מפער אליהם דבר של ציבור? עונה הגמרא, דנין מידי, דהיינו קורבן יחיד, דכתיב בי סמיכה בגופי. בקורבן יחיד כתוב מפורש, בקורבן שלמים, צריך לסמוך את ידו על ראש הקורבן. אז אני מעדיף ללמוד ממקום אחר שגם שם כתוב מפורש סמיכה. זה בפער אליהם דבר של ציבור, כתוב שהזקנים סומכים את ידיהם על ראש הפר. אבל לעומת זאת, בעולת ראייה לא כתוב מפורש שעושים סמיכה בכלל. שם, אני מעדיף ללמוד סמיכה של יחיד בגוף, סמיכה של יחיד שהוא דבר שכתוב בסמיכה בגופי, ממיד דכתיב בסמיכה בגופי, שזה פער אליהם דבר של ציבור. ממשיכה הגמרא, להפוקי עולת ראייה, זה בא להוציא עולת ראייה, ששם לא כתוב מפורש סמיכה. למה? מאיפה כן לומדים שם? דאי גופה מעולת נדבה גמרא. כל מה שאנחנו יודעים שעולת ראייה בכלל צריך לעשות עליה סמיכה, לומדים את זה מעולה רגילה של נדבה. לומדים לעולת ראייה, כי בעולת ראייה אמנם אנחנו יודעים שסומה לא מביא, אבל לא כתוב שם בכלל שצריך לעשות סמיכה. מאיפה יודעים שעושים סמיכה? מקורבן אחר, אז אם אנחנו צריכים ללמוד סמיכה, אנחנו מעדיפים ללמוד במקום שבפסוק עצמו כתוב סמיכה, שזה פער אליהם דבר של ציבור. מאיפה באמת לומדים בעולת ראייה שיש סמיכה? לומדים את זה מעולה. איפה המקור לזה? מביאה הגמרא את הברייתא. לתנאי תנא קמיה דרב יצחק בר אבא. הפסוק אומר, ויקרב את העולה, שזה העולת חובה שהיה ביום השמיני למילואים, שחנכו את המשכן במדבר, אז ביום השמיני למילואים הביאו קורבן עולה מיוחד, הוא היה עולת חובה. אז כתוב שם, ויקרב את העולה ויעשה כמשפט. המילה כמשפט בא ללמד כמשפט עולת נדבה. לימד על עולת חובה, בכל מקרה של עולת חובה, כמו ששם לגבי היום השמיני למילואים היה עולת חובה, ככה גם במקרה של עולת ראייה שזה חובה, כל עולת חובה, למדנו מעולת נדבה שהיא טעונה סמיכה כמו עולת נדבה. אז אם כן, מכיוון שכל המקור בעולת ראייה שבכלל צריך לעשות סמיכה זה בגלל שלומדים את זה מעולת נדבה, אז אנחנו מעדיפים, אם אנחנו צריכים ללמוד משהו בדיני סמיכה לקורבן יחיד רגיל, ללמוד את זה ממקום ששם כתוב מפורש דיני סמיכה, ולא ממקום ששם דיני סמיכה נלמדו ממקום אחר. למדנו במשנה, והעבד והשליח והאישה לא עושים סמיכה על הקורבן. שואלת הגמרא, מביאה הגמרא ברייתא. תנו רבנן, כתוב בקורבן שלמים, שצריך לעשות סמיכה על הקורבן, כתוב שם כמה פעמים את המילה ידו. מה זה בא ללמד אותנו? אז אומרת הגמרא, דבר ראשון לומדים, ידו ולא יד עבדו. העבד לא יכול, עבד כנעני לא יכול לעשות סמיכה. ידו ולא יד שלוחו, שליח לא יכול לעשות סמיכה לקורבן שמי ששילח אותו. ידו ולא יד אשתו, שהיא לא יכולה גם כן לעשות סמיכה בקורבן שלו. אומרת הגמרא, כל הני, למה לי? הרי הרעיון הוא שזה ידו ולא יד של מישהו אחר. אז מידו אחד תמעט את כל אלה שהם לא ידו. שליח, מה היה פה עוד? עבדו, אשתו, תמעט את כל אלה, זה לא ידו. מה צריך שלושה פעמים למעט ידו? אומרת הגמרא, צריכה. צריך לכתוב מיעוט ועוד מיעוט ועוד מיעוט, כי אי אפשר ללמוד ממיעוט אחד את כל שלושת הלימודים. למה? היא כתב רחמן אחד, אם היה כתוב רק פעם אחת ידו, הייתי אומר, אבא מינה, שזה רק בא למיעוטי עבד, הוא לא יכול לעשות צמיחה, למה? דלאו בר מצוות, הוא לא שייך במצוות, זה עבד כנעני, רוב המצוות הוא בכלל לא צריך לקיים. אבל שליח, זה יהודי רגיל לכל דבר, דבר מצווה הוא מחויב במצוות, ולא רק זה, אלא הוא כמו הבעלים, שלוחו של אדם כמותו. הוא גם בר מצווה, וגם שלוחו של אדם כמותו. אימא, לסמוך, הייתי חושב, אם כתוב רק מיעוט אחד של ידו, לא הייתי ממעט עם זה שליח, כי שליח של אדם כמותו, שיסמוך, עד הרבה, זה אולי נקרא כמו ידו. לכן כתוב פעמיים ידו למעט גם שליח. למה צריך אם כן פעם שלישית? ויש מין ענן אתרתי, אם היה כתוב גם לגבי עבד וגם לגבי שליח, הייתי אומר, דלאו כגופי דמיה, עם כל הכבוד לעבד, גם שליח, זה לא נקרא כמו הבן אדם בעצמו. זה כמותו, זה לא כגופו. אבל אשתו, אשתו כגופו. ואני אגיד שהיא כן יכולה לעשות סמיכה בשבילו. אבל אשתו, דכגופי דמי, אימא תשמח,
שהיא יכולה לעשות צמיחה, צריכה, צריך עוד לימוד להגיד שהיא לא יכולה. למדנו במשנה שצמיחה הם שערי מצווה, וזה לא מעכב. והגמרא ברייתא, תנו רבנן כתוב, הפסוק אומר ושמח, ואחר כך כתוב ונרצה. אז אני מבין שזה מה שמרצה, השמיכה. לא כתוב שם את שאר העבודות שמעכבות את הקורבן. על עצם השמיכה, התורה בסוף כותבת ונרצה. אומרת הגמרא, וכי שמיכה מחפרת? ועלו אין כפרה אלא בדם, צריך לעשות שחיטה, קבלת הדם, הולכה, זריקה על המזבח. מה זאת אומרת שבעצם השמיכה הזה לבד מחפר? אומרת הגמרא, שנאמר כי אדם הוא בנפש יחפר, סימן שאין כפרה אלא בדם, לא על ידי סמיכה. אלא אומרת הגמרא, לומר לך שאם עשה לסמיכה שיערי מצווה, כאילו הוא לא עשה, הוא זלזל בסמיכה ולא שמח בכלל על הקורבן, מעלה עליו הכתוב כאילו לא כיפר, שהמצווה שלו, הקורבן שלו הוא לא מן המבחר בגלל זה, אבל כיפר, דיינו, בכיוון שהיה פה כפרה כלשהו, תכלס היה זריקת אדם, היה את כל העבודות של אדם, אז הקורבן כיפר, אבל זה לא מצווה מן המובחר. ותניה גבי תנופה כי היי גוונה. באמת אותו סוג לימוד גם נאמר לגבי תנופה, שצריך להניף קודשים. אז הפסוק אומר, לתנופה לחפר. זאת אומרת, שהתנופה לכאורה מחפרת, בלי השאר העבודות המעכבות. שואלת הגמרא, וכי תנופה מחפרת? בקורבנות שצריך לעשות תנופה, עצם זה שהניפו את הקורבן, כבר הקורבן כיפר, מה פתאום? ולא אין כפרה אלא בדם, שנאמר כי אדם הוא בנפש יכפר. אז אם כן, מה אתה אומר שהתנופה לבד מחפרת? אלא אומרת הגמרא לומר לך, שאם עשה לתנופה שירי מצווה, והוא זלזל ולא עשה את התנופה בקורבן, מעלה עליו הכתוב כאילו לא כיפר, הוא לא עשה את קורבן מן המובחר, אבל וכיפר יש לו כפרה כלשהו בעצם זה שהוא עשה את עבודות אדם, את השחיטה, הולכה, קבלה, הולכה וזריקה, אז הקורבן שלו באמת מרצה, אבל זה לא מצווה מן המובחר. למדנו במשנה שאת השמיכה עושים על ראש הקורבן. אומרת הגמרא, תנו רבנן, ידו על הראש, כתוב את זה כמה פעמים, ידו על ראש לגבי שמיכה. למה זה כתוב ככה בפעמים? אומרת הגמרא, באים למעט שאת היד צריך לעשות דווקא על הראש של הקורבן, ולא ידו על הצוואר, דיינו על הגרון, ולא ידו על הראש ולא ידו על על הגביים, דיינו לא לעשות את השמיכה על הגב של הבהמה של הקורבן, ידו על הראש ולא ידו על החזה של הקורבן. שאת השאלה, כל הנעלם עלי. עצם הרעיון שהתורה אומרת על ראש, זה ממעט את כל שאר הדברים שהם לא. אם זה, לא, זה ראש, לא. אם זה לא על הראש, אז אי אפשר לסמוך שם. אומרת הגמרא, צריכים את כל המיעוטים האלה, ידו על ראש, בשביל למעט את שלושת הדברים שהבאנו. למה? דהי כתב רחמנה רק חד, הייתי אומר למיעוטי צוואר, דלא קאי ועדי ראשו. הייתי אומר שהמילה ושמח את ידו על ראש, זה בא להגיד דווקא על הראש ולא על הצוואר, כי זה לא באותו גובה של הראש, זה יותר למטה. לכן אי אפשר לסמוך על הצוואר, על הגרון, אבל אבל אם זה לא על הצוואר, אבל גבו, דקאי לעדי ראשו, אימה לא, צריכה. אבל לגבי, אם הוא יעשה סמיכה על גבו של הקורבן, שהגב כן נמצא באותו גובה של הראש, אולי זה כן יהיה קשר, לכן צריך להגיד עוד פעם, על ראש, לא על הגב. למה אם כן צריך פעם שלישית? ויש מין ענני טרי, היה כתוב רק פעמיים ושמח ידו על ראש, ולא היה כתוב פעם שלישית, משום דלא התרבה לתנופה. גם הגרון וגם הגב לא מניפים אותו בתור חלק מהקורבן, אז גם אפשר לעשות עליו סמיכה. אבל חזה, שזה אחד מהדברים שמניפים בקורבן שלמים, חזה ושוק, כי זה הרי המתנה שנותנים לכהן, אז מניפים אותו לפני כן, לפני שנותנים את זה לכהן. אז אולי נגיד שגם לעשות צמיחה אפשר על החזה של הקורבן. אז לכן, הייתי אומר אימא לא, שזה לא מעכב, אפשר לעשות שם גם כן צמיחה צריכה, לכן אומרת התורה לא, שמח את ידו על ראש בדווקא, ולא על החזה, למרות שעושים בו תנופה, צמיחה לא עושים בו. עכשיו הגמרא מביאה ספק, כי בא אלו, ידוע על הצדדים, על הלחיים של הקורבן, מהו, האם זה שמיכה כשרה או לא? אומרת הגמרא, תשמה, דתניה, אבא בירה ברבי אליעזר בן יעקב אומר, הפסוק אומר ידוע על ראשו ולא ידוע על הצדדים. אי אפשר לעשות שמיכה על הלחיים של הקורבן. בא רבי ירמיה, האם כשיש מטלית איזשהו חתיכת בד בין היד של הסומך לבין הראש של הקורבן, האם זה חציצה או לא? מטלית מהו שתחצוץ? שתחוץ.
אומרת הגמרא, תשמע, כן, זה חוצץ, ובלבד שלא תהיה דבר חוצץ בינו לבין הזבח, ואם כן, זה לא נקרא סמיכה כשרה, צריך לעשות עוד פעם סמיכה. המשנה לימדה אותנו שאת הסמיכה צריך לעשות בשתי ידיים. אומרת הגמרא, מנה נמילי, הרי הפסוק אומר ושמח ידו, לשון יחיד, אם אפשר שצריך לסמוך עם שתי הידיים. עונה הגמרא, אמר יש לקיש דאמר קרא, כתוב לגבי הסמיכה שעושים, הכהן גדול עושה לסעיר המשתלח, כתוב שם, הפסוק אומר, ושמח אהרון את שתי, כתוב פה ידיו, אבל זה כתוב בספר תורה, בלי יוד בין הדלת לבב, זה כמו ידו. אז כתוב ידו, וכתוב שתיים, כתוב שם את שתי ידיו, ושמח אהרון את שתי ידו, כתיב ידו וכתיב שתי, אז מצד אחד זה לשון יחיד, מצד שני זה לשון רבים. אלא זה בניו, כל מקום שנאמר ידו, הרי כאן שתיים. כשכתוב ידו, התורה מלמדת אותך ששתי זה ידו. כשכתוב ידו זה שתיים. אלא אם כן כתוב מפורש אחד. עד שיפרט לך כתוב אחת. טוב. אז על רבי אלעזר, שמע את האמרה הזאת של ריש לקיש, אמרה להשמעת בבית מדרשה. הלך ואמר את האמרה הנפלאה הזאת בבית המדרש, שכל מקום שכתוב ידו זה שתיים, עד שכתוב מפורש, ידו אחת. עכשיו, ולא אמרה משמי דריש לקיש. הוא לא אמר את האמרה הזאת בשם אומרו, בשם ריש לקיש. שמע ריש לקיש והקפד. אמרה מביאה בכמה מקומות שחכמי ישראל מאוד הקפידו על זה, שהגידו את האמרות שלהם משמם. למה? כי אחר כך, כשאומרים את האמרות של האדם משמו, אז אחרי פטירתו, אז ספטותיו דובבות בקבר, ויש לו הנאה מאוד מאוד מיוחדת מזה. זה כמו אדם ששותה יין, הפרסמון, משהו מאוד מאוד מיוחד. זה כמו שאדם שותה יין מאוד מאוד משובח, יין קונדיטון. אבל על כל פנים, הוא מאוד מאוד הקפיד. אז מכיוון שהוא הקפיד, אז הוא שאל אותו כמה שאלות בשביל להעמיד אותו על טעותו. אמר לי, אז ריש לקיש אמר לרבי אלעזר, מה, ככה באמת ההלכה? שכל מקום שכתוב ידו, זה הכוונה שתיים? למה? מכיוון שפעם אחת כתוב ידו, שתי ידו, אז תמיד שכתוב ידו זה הכוונה שתיים. אז אם כן, יש לי את השאלה, למה ב-24 מקומות בתורה כתוב ידיו לשון רבים, שיהיה כתוב שם גם כן ידו לשון יחיד? זה מה שהוא שאל אותו. אמר לי, איסר קלטח כוליך דכתיב ידו, תרתנינו, אם כשהתורה כותבת ידו, זה הכוונה לשתי ידיו, אז אם כן, למה לי למכתב ידיו ידיו בכמה מקומות בתורה? אק שלי 24 ידיו. הוא הביא לו 24 פעמים בתורה שכתוב את המילה ידיו, הוא שאל אותו, למה כתוב שם על לשון רבים? הרי גם אם היה כתוב לשון יחיד, זה הכוונה השתיים. למשל, הוא הביא לו את הפסוק שכתוב לגבי התנופה שעושים לקורבן שלמים, ידיו תביינה. למה כתוב לשון רבים ידיו? יכול להיות כתוב ידו, וזה הכוונה השתיים. או הוא שאל אותו גם כן, מה שכתוב בברכה שמשה רבינו ברך את יהודה, ידיו רב לו. למה שלא לא ברך אותו ידו רב לו? זה הכוונה השתיים. גם מה שכתוב לגבי הברכה שברך יעקב אבינו את מנשה ואת אפרים, כתוב שם סיכל את ידיו, כאילו הוא החליף את שתי הידיים ושם יד אחת, את היד הימנית הוא שם על הראש של אפרים ואת היד השמאלית על ראש מנשה, הוא החליף את הידיים. שם גם כתוב לשון רבים ידיו, למה? אפשר לכתוב ידו וזה הכוונה שתי ידיים. השתיק רבי אלעזר, לא ענה שום תשובה לריש לקיש. אז ריש לקיש התפלא כשהוא נרגע לבטר דנח דעתי של ריש לקיש, אמר לי, אז הוא שואל את רבי אלעזר, למה לא ענית לי כששאלת אותך את השאלה? היית אומר לי, מה הייתה מלותאים עלי? למה ענית לי שידיו דסמיכה כאמרי? כשאמרת שכשכתוב ידו זה הכוונה שתיים, הבניין אב של כל התורה כולה שכשכתוב ידו זה הכוונה שתי ידיים, זה דווקא מדובר בסמיכה. מצווה הצמיכה שנשענים על הקורבן, זה לא מדובר בכל התורה כולה כשמזכר המילה ידיו. למה לא ענית לי את זה? אז הוא ענה לו, בסמיכה נמי כתיב. אתה יודע למה לא עניתי לך שאני דיברתי רק על סמיכה? כי מצאתי פסוק בתורה שמדבר על הסמיכה שמשה רבינו שמח, הסמיך את יהושע בן נון, אז גם שם כתוב ידיו לשון רבים. אז לכן לא נחלתי לענות לך שכשכתוב ידיו, אנחנו רואים שאפילו שכתוב שזה מדובר פה בסמיכה, התורה כותבת ידיו, למה התורה לא כותבת ידו? אז ראיתי שאתה לכאורה צודק, שבאמת התורה כן כותבת ידיו לשון רבים גם במצוות סמיכה. הנה הפסוק אומר, בסמיכה נמכתי ויסמוך את ידיו עליו ויצווהו. משה רבינו סמך את ידיו על יהושע בן נון, הוא ציווה אותו להיות המנהיג של עם ישראל. עונה הגמרא, ריש לקיש אמר לו לרבי אלעזר, היית יכול בכל זאת לענות לי, היית אומר לי סמיכה דבהמה כאמרי. מה שבאמת כשהתורה כותבת ידו זה הכוונה שתי ידיים, מדובר רק כשהיא מדברת על סמיכה שנשענים על קורבן, על בהמה,
אבל לא כשעושים סמיכה להסמיך מנהיג למשל, אלא הכוונה היא דווקא בסמיכה של בהמה לקורבן, וזה באמת נכון הכלל הזה, כל מקום שכתוב ידו, זה הכוונה שתי ידיים, למה? מכיוון שפעם אחת כתוב שתי ידו. המשנה לימדה אותנו, הוא במקום שסומכים שוחטים, דיינו לא להזיז את הקורבן למקום אחר, מאיפה שעשו עליו את הסמיכה, אלא לשחוט אותו באותו מקום, אחר כך כתוב, תכף לסמיכה שחיטה. אני שואל את הגמרא, נו, זה אותו דבר. אם אתה אומר שמיד אחרי הסמיכה צריך לשחוט, זה אומר שצריך לשחוט אותו באותו מקום. ואם אתה אומר שצריך לשחוט אותו באותו מקום, אז לכאורה זה אומר שמיד אחר כך צריך לשחוט. אומרת הגמרא, מה איכה אמר? למה צריך לכפול את זה? עונה הגמרא, אחי כאמר, זה עניין של הלכה וטעם להלכה. במקום שסומכים, שוחטים. באותו מקום איפה שעשו את הסמיכה, שם צריכים לשחוט את הקורבן. מה הטעם? למה אי אפשר להזיז את הקורבן למקום אחר? כי אין זמן לזה. למה? מכיוון שתכף יש סמיכה, מיד אחר כך צריך לעשות את השחיטה של הקורבן. ואם כן, זה הסיבה שאת הסמיכה עושים דווקא באותו מקום איפה ששם עושים את השחיטה. עד כאן השיעור על דף צד ג'.